שלום חברים, ברוכים הבאים לעולם של יולי, שזה נראה לי סרטון, לא שורט הראשון שלי, כאילו כן. הקודם היה הוא של אמא שלי, לפני שהיה לה כזה בית גדול עם 5 ילדים. בעצם היה לה את אותו, כאילו היה לה כמעט את אותו הבית, זה בית אחר, פשוט, כאילו זה אותו הבית, רק במקום אחר, לא משנה, חפרתי. קיצר, היום אני הולכת לעשות מתיחה. אתם בטח שואלים, אני כבר הכרתי לכם את כולם בסרטון ההוא שההיכרות. ואני הולכת למתוח את... הולכת למתוח את... גון. זה שאתם רואים עכשיו כולם ישנים, אפילו אני כבר בפיג'מה. כאילו עם פיג'מה, עדיין לא החלפתי. אני אגיד לכם משהו. נכון שרון הוא בגן, אבל אותו מלמדים שם גם לכתוב ולקרוא, זה גם מאוד מאוד מיוחד. הוא יותר אלוף בלכתוב מאשר לקרוא. אז תראו מה אני עושה בעצם. אני חושבת פה, תשפכו עליי. אני חי את זה כאן. עכשיו תראו מה ניסה, אני רק אתלוש את הדף הזה. אני צריך להניח את המצלמה. אני צריכה בשביל לתלוש את הידיים. עכשיו תראו מה אני עושה. אני מניחה את זה פה. מי ששמע, אז הנחתי את זה פשוט על המיטה שלו. ועכשיו תראו מה. מי שהבין את המתיחה, אז פשוט יש לי, תתעורר, לא שלג, כי שלג זולת חוב, ועכשיו אנחנו בקיץ, וממש חם. אצלנו בבית כשקר, בחורף, אז יש לי בחיים לא מתעוררת. חוץ מזה היא עצבנית בטירוף, כבר יש לה להבות על הראש כשהיא עצבנית, אז כן. בכל אופן, אז אני הולכת לשם כאילו כלום לא קרה. יעזור כמה דקות. שקורי! מה? סימפדו, מה? מה זה סימפדו הזה? אין לי מושג. מה אתה רוצה? בואי נשחק. ממש חם פה. לא נראה לי שאני יכולה לשחק. טוב, בעצם לא נראית יולי, מה יש פה נראה? תשפכו עליי. הוא בטח רוצה שאני אשפוך עליו את הקטשופ. טוב, בעיה. נו, יופי. מושלם. טוב, לאכול ארוחת בוקר. טוב, אז אני צילמתי את זה, ועכשיו אני הולכת לראות לי את זה. כאילו, כשהוא תואר, אבל תראו מה ניסה. אחרי כשתחזור, אני כן. שכחתי שאין כלום במקרר, אוף. טוב, נאכל עוד מעט, אני חוזרת לישון. יופי. עכשיו אני פשוט לקחת את זה, שם את הקטשופ כאן, תראו איפה זה, מושלם, וכאן. ויש לי הבן אדם הכי מתוחכם שאני מכירה, אז אני פשוט אקח את זה. אוקיי, לקחתי את זה, ועכשיו אני פשוט הולכת לזרוק את זה. זרקתי את זה, אני רק אשים שקית חדשה, שאף אחד לא ישים לב. היא כבר הייתה במטבח. מושלם, אז אני חוזרת לשם כאילו כלום לא קרה. נכון, שכחתי. בגלל שאני יודעת לשחק. וואי, אתה לא מבין מה קרה? כל השיער שלך הוא בצבע אדום. בטח מישהו שפך עליך קטשופ. מה? אני חייב לראות את זה, אין לנו מה בשירותים כך.
המצלמה שלי הייתה דלוקה כל הלילה, אולי היא ראתה את זה, אני החזקתי אותה? לא. לא החזקתי אותה. לא, כאילו, אני פשוט רציתי להראות לך, אולי זה קשור. אוקיי. הנה זה. מה? אני אגלש לי מה זה. טוב, יולי, תודה רבה בכל אופן. אשלי! הוא לא ראה את זה שהיא קראה את הפתק שלו, אני פשוט הורדתי את זה בעריכה, כאילו כשלא ראיתם, עכשיו סגנתי, פשוט זה לוקח מלא זמן, ושכחתי להודיע לכם, אז אני הורדתי את זה במחשב שלי, ערכתי את הסרטון. טוב, אני פשוט אחזור לישון. אשלי! מה? את יכולה לחזור לישון. את שפכת לי קטשופ בשיער, נכון, כי זה מה שרצית, היה לי פה פתק. פתק, אני לא יודעת. כן. אז רק להוכחה, אני אגיד לכם את המצלמות של יולי. אוי, חצי משהו אחר. היא תכננה מתיחה! היא תשלם על זה. מה חברות יש לי יולי בבית ספר? הבנתי. יולי, מה בוקר טוב. יש לנו בשורה לא משמחת. מה? אנחנו עוברים דירה, אבל בדיוק עברנו דירה זאת. כן, אבל זה כאילו זמני היה. אוקיי? קול, אני אספר לכל החברות שלי. רגע, יולי. בקשר לחברות. איתן. אנחנו עוברים גמיר. אתם לא יכולים לעשות לי את זה. מצטערים. לא. וקאט. תגדי חיצה. זה קורה. הם עלו עליי. בסוף אני מתעוררת. חברים, ממש חם פה, רק רציתי להגיד לכם. שכאן נגמר עוד סרטון עם יולי, למרות שאני שלג. אז אני חוזרת לישון. בלי שמחה.